שלום, ברוכים הבאים ללוח הלבן, אני רובן לרנר, והיום אנחנו נדבר קצת על JavaScript. JavaScript היא שפת תכנות, זאת אומרת שהיא אומרת למחשב מה לעשות, אפשר לתת פקודות למחשב דרך השפה הזאת, והייתם חושבים אולי שJavaScript, בגלל השם, קשורה איכשהו לשפת Java הידועה. אבל אני אוהב להגיד שיש בעצם ארבע דברים משותפים בין Java לJavaScript, זה האותיות J, A, V ו-A. חוץ מזה, אין שום קשר בין שתי השפות. אז למה JavaScript בשנה, שנתיים האחרונות, הפכה להיות הלהיט של שפות תכנות? כי בעצם JavaScript נמצאת על כל דפדפן. אם נסתכל בדפדפן שלנו, אם זה Firefox, אם זה Internet Explorer, אם זה Safari, אז הדפדפן הזה מקבל את הטקסט, מה שהוא צריך להציג בתור HTML. JavaScript היא שפת תכנות שיושבת בתוך ה-HTML ומאפשרת לנו לשנות אותה, איך שאנחנו רוצים. אם זה לפתוח, לכתוב דברים חדשים, להוריד דברים, להזיז דברים, איך שאנחנו נרצה, נוכל לעשות אותה. למשל, אם אני הולך לאיזשהו טופס לרשם באינטרנט, ואני מנסה לרשם עם שם משתמש, והשם המשתמש הזה כבר תפוס, דרך JavaScript, הדפדפן יכול להגיד לי, או האפליקציה יכולה להגיד לי, מה כבר תפוס, בלי שאני אפילו אלחץ על הסבמיט או איזשהו כפתור אחר. יפה, הכל טוב ויפה בג'אבסקריפט, חוץ מדבר אחד, שהוא שונה בכל דפדפן. שלאינטרנט אקספלורר יש גרסה אחת, לפיירפוקס יש גרסה אחרת, לספארי יש גרסה שהיא די קרובה לפיירפוקס, אבל לא אותו דבר. נו, אז מה אפשר לעשות? אז במשך הרבה מאוד שנים, מתכנתים בג'אבסקריפט היו צריכים לבדוק באיזה דפדפן הבן אדם משתמש. אם יש לו אינטרנט אקספלורר נעשה כך וכך, ואם יש לו פיירפוקס נעשה כך וכך. אבל בשנים האחרונות יש תופעה חדשה, והיא הספרייה לטובת פיתוח בג'אבסקריפט. יש כמה ספריות כאלה, כמעט כולם בקוד פתוח, יש אחת בשם jQuery, אחת בשם mootools, אחת בשם prototype, ויש עוד לפחות 3-4 ספריות מאוד ידועות נפוצות כאלה, כולם שוב בקוד פתוח, שאפשר להוריד אותם ולהשתמש בהם, חופשי וחינם, ואם אני כותב את הקוד שלי על בסיס הספרייה הזאת, אז הספרייה הזאת יודעת כבר איך לשנות את הדברים לפי הדפדפן של המשתמש. כלומר, אני כותב את הקוד שלי פעם אחת, והיא מתבצעת באופן מתאים לכל משתמש שבא לאתר שלי. עכשיו, מה אפשר לעשות עם JavaScript? עכשיו, שכל אחד יכול לכתוב בלי להתייחס לדפדפנים, במיוחד, יש כמה ספריות כאלה, במיוחד jQuery, שפתוחים לכל מיני פלאגינים שונים ושונים, יש מאות ואלפי פלאגינס כאלה שאפשר לחבר ל-jQuery, שפשוט עושים ניסים ונפלאות בקוד, בשורה אחת של קוד. אם אני למשל רוצה לקחת טבלה ב-HTML, טבלה של שמות וכתובות, ולהפוך אותה, את הטבלה הזאת, למשהו שאפשר לחפש בינה, או שאני יכול לדפדף רק עם 10 שורות, 10 ועוד 10 ועוד 10, יש לי פלאגין כזה שאני יכול לשים. אם אני רוצה פלאגין שיעשה פינות מעוגלות, יש לי פלאגין לזה. אם אני רוצה פלאגין לבחור בתאריך שנה, כל מיני פלאגין שאני יכול לשים, שוב, בכתיבה מינימלית של קוד, והקוד הזה יעבוד על קוד דפדפן. JavaScript הפכה באמת בשנים האחרונות למשהו, תופעה גלובלית מדהימה, ואנחנו רואים גם שבדפדפנים החדשים יותר יש JavaScript שמתבצע מאוד מאוד מהר. זאת אומרת שיהיו לי מגוון של אפשרויות באפליקציות ושהתפצעו מאוד מהר, וזה הופך את הווב במקום משהו יחסית סטטי למשהו מאוד דינמי, חדשני, מעניין, וגם שמגיב מיד למה שאנחנו עושים, בלי הצורך לעשות סאבמיט ולחכות עד שהשרת מגיב. אנחנו נוכל לצפות להרבה מאוד JavaScript באפליקציות בשנים הבאות, ומי שמעוניין היום לתכנת באיזושהי שפה, ללמוד שפה חדשה, אני מאוד ממליץ לכם ללמוד לא רק JavaScript, אלא אחת הספריות האלה שאני הזכרתי קודם. תודה, וזה היה לוח הלבן.